בני יהודה התייצבה למשחק כשיש לה שער חוץ מהמשחק בשבוע שעבר בדבלין, אבל הפתיחה כולה הייתה פתיחה טובה של שמרוק, והבלם דן מורי הוא זה שנגח למשקוף שערו של דלה איינוגבה. עוד הזדמנות ניתנה לשמרוק, אבל הקפטן היום כפיר אדרי הוא זה שהרחיק ממש מקו השער. מהעבר השני, רלי בעימות מול מנוס באט, מנוס עדף וקשטן לא אהב את ההחמצה הזאת. עוד הזדמנות לבני יהודה, הפעם זה היה איליה יבוריאן שבעט שטוח והכדור חמק לחוץ. אנחנו עוברים אל המחצית השנייה. הנה הזדמנות של בני יהודה, הגבעת כדור של רלי מוצאת את הראש של צעירי, אבל מנוס, שוב מנוס, במקום כדי להדוף. דקות שבהם עשתה שמרוק ממש ממש בונקר. ביתה של ליניץ' מצא את מנוס עודף. עוד הזדמנות לבני יהודה, והפעם יבוריאן נוגח מעל המשקוף. קשטן משתגע, דקה 70. סטיבן רויס עם כדור חוץ, קודם כל מנגב את הידיים. עכשיו בכין את הכדור. הזדמנות אולי מהבודדות שהיו לשמרוק רוברס במחצית השנייה. כדור החוץ הזה אל הרחבה. ההגנה של בני יהודה לא מוכנה, לא מרוכזת. תומאס סטיוארט מגיע אל הכדור, מסתובב ויורה פנימה. 1-0 לשמרוק רוברס. שימו לב איך הכדור מגיע, אף אחד לא מכסה אותו. וסטיוארט הוא זה שקובע 1-0, שער ניצחון יקר ערך, שמעלה את שמרוק רוברס לסיבוב הבא למפגש מול יובנטוס.